סיפור אחד, בטח שמעתם אותו ממני פעם, אבל תמיד צריך לחדש את זה. רבי חיים מוולוז'ין, עליו השלום, יש סגולה ידועה, שאומר שאם אדם מבטל את כל הדעות שבעולם, ואומר אין עוד מלבדו בהחלטיות, שום דבר שרע לא יכול לשלוט עליו. הוא מספר. שפעם ברוסיה, אתם יודעים, פתאום הקגבי מגיע, והם מתחילים לבדוק. חנות חנות, על הספרים שלהם, של המס הכנסה. מי שילם, מי לא שילם. אתם יודעים מה זה? זה בר מינן. וזה כגבה. שם זה לא יתנו לו כנס, הם חיסים אותו להקפאה בסיביר. מטורפים. יכולים להרוג בן אדם. זה שם משוגעים לגמרי. בקיצור, יהודי אחד היה, והוא רואה את האלה של הכגבה עוברים חנות בדרך אליו. והוא לא יודע את נפשו, הוא יודע שיש לו בעיות בתיקים. והוא יודע בקיצור שהוא גמור. בדיוק הרב עבר שם, רבי חיים מוולוז'ין עליו השלום, הוא קרא לרב, הרב נכנס, הוא סיפר לרב את הצרה שלו. הרב אומר לו בעיני, שב, בוא נחליט שנינו ונחשוב ביחד, אין עוד מלבדו. אין שום כוח בעולם שיכול להזיק לך או להיטיב לך חוץ מהבורא יתברך. בוא נשנן את זה, שיננו, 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 שיננו. והרב חוזר על זה ומדברים על זה, מחזקים את זה. אומר לו, עד שהיהודי הזה נכנס בוודאות מוחלטת בזה. תקשיבו טוב. הם עברו את כל החנויות. יגרו, נכנסו לחנות אחד לפניו, צריכים להגיע אליו. איך שהם באים ללכת אליו, אחד הרוסים אומר שם, ולאדיק, מה קורה אותך? לא אוכלת היום? משהו, דלק. הלכו, הביאו אוכל, ישבו, אכלו. שאוכלים אצל רוסים, אין אכילה בלא שתייה, כך כתוב בתורה, זה הלכה. ונתת בכסף, בצרת הכסף בידיך, בשחר או ביין, בבשר, אתה רואה, אין באכילה בלי שתייה. מתדלקים. לחיים, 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 למושי, לדוד, לסלווה. שותים, זכנבוד, שותים. אלה שותים עד שיוצא עשן. גמרו לשתות, גמרו לאכול, קמו. עכשיו כולם. אתם יודעים מה זה רוסי בשלג מתנדנד אחרי השתייה? ולדימיר אומר לו, חנות זה היינו או לא היינו? אז הוא אומר לו, לא היינו, היינו, לא היינו, היינו, היינו. עברו לחנות הבאה, לחנות של היהודי, שהרב יושב, דילגו. אומר לו, הרב, אתה רואה? עשית כאן, אין עוד מלבדו. תראה מה זה, הם הגיעו לחנות שלך, הם פה הפסיקו, אכלו, שתו סם המוות, תעברו לחנות הבאה.